19. בדרך לבניין הטלוויזיה. אגב, השעה עכשיו היא 5:10. 37, יש 38 פה? כן, כן, יש. אין. אין. תשבור לי את המצלמה. תראה איזה בולדוגי. היא נכנסת לדוח המצלמה. האם אני מרחיק את זה עד הסוף? היא נכנסת לדוח המצלמה, אודי? האם אני מרחיק את זה עד הסוף? תאונה מצערת. מכונית נכנסה בקיר של הבניין של CCTV. עכשיו, לרן אמר שקוראים לזה CN Tower. אז כנראה שזה CN Tower. נכון שזה CN Tower? המקום יפה. אתם מצחיקים כולכם, סאהה.